איך אהבנו לטייל יחד, לשבת על הספסל, לדבר על החיים, על ועל דה. ואני הייתי מפליץ, ואת היית כועסת, ואני הייתי אומר סליחה שברח לי, אבל האמת שהייתי משקר, זה אף פעם לא ברח. תמיד קצת לחצתי כדי שיצא. ואת אף פעם לא האמנת, אבל בכל זאת, סלחת. גם ברגעים הכי מסריחים ידעת להכיל אותי. ועכשיו אני על הספסל, לבד. מריח את מה שבישלתי. ושואל את עצמי, מי עוד תדע לקבל אותי, כמו שרק את ידעת.